והנחיות אוטומטיות שלא דורשות לטרוח, רק לטייג ולסבוח, להסיט ולסבוח לאלילי ירי תיגרי תמים בכל הכוח. הכל כבר מסודר לנו בראש, מגירות מגירות, לא ניתן למציאות להפריע לנו לראות שכל שמאלני הוא בוגד, כל ערבי מחבל מתאבד, כל חרדי הוא שודד וכל המתנחלים רצחו את המדינה. כל תל אביב טבעונית, כל נתיבה מסורתית עממית, כל הדתיים בגדים ציצית ועל הדרך מחקו את הערבים.